שבת שלום וברוכים הבאים לעוד תוכנית של שירים ושערים. כאן עבדכם הנאמן דני דבורין עד לשעה 9:30. שני משחקים שלפנינו משלימים את המחזור הראשון בליגת העל לעונת 2007-2008. בקריית אליעזר מכבי חיפה מארחת את בני סכנין, ובכפר סבא הפועל המקומית מארחת את מכבי פתח תקווה. אנחנו מיד נהיה בשני המגרשים, אך תחילה נגיד תודה לכל העוסקים במלאכה: משה קשטן על הסטטיסטיקה, תם נוואבי על הפיקוח הטכני, ז'וז'ו אבוטבול ומיר אליקים לא התעוררו בזמן לתוכנית והם יהיו איתנו רק בהמשך. אנחנו מיד נהיה עם פרשננו בתל אביב חנן קריסטל, אך תחילה אנחנו עוברים לכפר סבא. בני פייסיק. צהריים טובים מהמגרש בכפר סבא, כאן בני פייסיק. אנחנו נשדר את המשחק המרתק בין הפועל כפר סבא למכבי פתח תקווה. תחילה נהיה עם הרכב שתי הקבוצות. הקבוצה המקומית תפתח עם אוהד לויטה בשער, בחוליה האחורית דנגלס דה סילבה, לירון זרקו, לירה ועופר טלקר. בקישור אביחי עדין, יעוזה אבו בכרי, בן לוז וג'רמו ישראלביץ'. צמד החלוצים סמואל יבואה וביל גונזלס. מנגד מכבי פתח תקווה אוהד כהן בין הקורות, קובי גנון, אסמאעיל עמר, מורד מגמדובה קפטן ונאור פסר בחוליה האחורית. בקישור חביר דירסאו, בלסין קקו, סולי צמח ולירן כהן. ובהתקפה אוהד קדוסי ורוביל סרסור. השופט יהושע אלויה, כבנים עבד אלוברה ונימר אבו זיאד. 0-0 בכפר סבא. בחזרה לאולפן. תודה רבה לך בני, ואנחנו עכשיו מצפינים לקריית אליעזר. זוהר בעלול ודובל רמלר. תודה רבה לך דני. ערב סגרירי, קריר, אפלולי, הוסטבי כאן בקריית אליעזר, כאשר בני סכנין, ספינת הדגל של המגזר הערבי, תתמודד מול מכבי חיפה. אנחנו נהיה מרכבי שתי הקבוצות, ותחילה הקבוצה האורחת. בשער מאיר כהן, בחוליה האחורית באסם רנאים, ליאו קרופניק, עלי עותמן, יאיה פטי. בקישור ג'ון קולמה, איימן חלילה, לוקאס סורמה, חמד גנאים ומאור בוזגלו. איליה יבוריאן יהיה החלוץ הבודד, הקרח והיחיד בהתקפה של אלישע לוי. מנגד הירוקים מהקריית אליעזר יפתחו עם ניר דוידוביץ' בשער, אלון חרזי, דקל קינן, אדורם קייסי ודייגו קרוסה. בקישור מאור מליקסון, בוקולי, בירם קיה, ליאו רפאלוב וג'ובאני רוסו, והחלוץ היחיד הוא שלומי ארבטמן. לא פחות מ5,000 צופים להוטים משולהבים קוטפים ונרגשים כאן במגרש. בחזרה אליך דני. בני מירי אליקים מדווחת לנו שעופר טלקר נצפה שהוא מוביל ירקות. איך זה קשור לעולם הספורט? אנחנו לא מדינה של ספורט. כשאין לנו ספורט מחפשים רכילויות, טריבונות וציפורות. זה החברה של האי בביקיני של הדודה נפרד מהסבתא של טרזן. את מי זה מעניין? תודה רבה לך בני. אנחנו עכשיו רוצים לעבור לחידון השבועי שלנו, חידון הקטע המנחה. שני אנשים משני אזורים שונים במרכז הארץ יהיו איתנו היום. נמצא איתנו גם משה מראשון לציון וגם משה מיהוד. שני משה יש איתנו היום. שער ראשון בכפר סבא אליך בני. אתם מצטרפים אלינו בדקה העשירית למשחק. הפועל כפר סבא 1, מכבי פתח תקווה 0. כובש השער בן לוז. הכל התחיל מהתקפה מקרית של הכפר סבאים, כדור של דגלס דה סילבה בלי כתובת, מגיע לקובי גנון. הבלם של מכבי פתח תקווה מאבד את הכדור בשלומיוליות לישראלביץ', שמול אוהד כהן מנסה לכבוש, השוער מציל, אך בן לוז על הריבה ופנימה. שער מוזר. מה יש לך להגיד על השער הזה, שער רבני? שער רבני? טוב, שער רבני רגע לך שירותים, אנחנו מעניין עם הפרשנות שלו, בינתיים חזרה לאולפן. אם כן, כאמור 1-0 הפועל כפר סבא מהשער של בן לוז, אבל אנחנו רוצים לחזור לחידון השבועי שלנו. שער ראשון גם בקריית אליעזר, אליך זוהר. הלם בקריית אליעזר, בני סכנין 1, מכבי חיפה 0, כובש השער חמד רנאים 42 שניות למן הפתיחה. הכל החל בהיבוד כדור של ליאו רפאלוב, ואז מאור בוזגלו הפעלתן הפעיל מבערים, הוא קייל לשלוחת רסן, שייט לו קייל בין הרוגות הבוסם עד שמסר לי יבוריאן את הכדור. הכדור מוסט לחלילה באגף הימני, הרמה המדויקת שלו מוצאת את הראש של חמד רנאים הצנום. דוידוביץ' קופא על מקומו. שער מדהים, מפתיע, ספקטקולרי, הוא סנסציוני הייתי אומר. תודה רבה לך זוהר. אם כן, שער ראשון גם בקריית אליעזר, בני סכנין מוליכה שם 1-0 על מכבי חיפה. כן, מבול השערים נמשך, שוב בני בכפר סבא. אין שער, אני חוזר. אם כן אין שער, בטעות שער רבני שהפך פה את התה בעמדה ולחצתי על האות של הגול. עדיין 1-0, חזרה אליכם.